טוב, זה האקווריום החמוד שלנו של המים המלוחים. אפשר להבחין פה בכמה מינים חמודים של דגים. יש פה את נמו, יש פה גם את דורי. נמו ודורי. נמו, כשמו ידוע השושנון, זה מין של דג שחי בסימביוזה יחד עם שושנת הים. כפי שידוע, הזרועות הצורבות של שושנת הים הן צורבות, עם המשפחה של המדוזות, אז הוא חי בין הזרועות שלה. במה הוא עוזר לה? וכך שהוא מדי פעם מנקה לכלוכים מהזרועות שלה. ומה היא עוזרת לו? א' כל באוכל, כי זה בעצם המזון שלו, השאריות של האוכל שלה. דבר שני, כל פעם שהוא חש סכנה, אז הוא נכנס בין הזרועות של השושנה, שאותו היא לא תצרוב, וככה יש לו שם הגנה מושלמת מטורפים. יש לנו פה את הדג החמוד הזה, זה בוא תגיד שלום, זה נקרא קופסינון. זה במשפחה של הקופסינון, זה לא קופסינון שאנחנו מכירים מאלעד, זה קופסינון, יש כאלה שקוראים לו דג פרה. קופסינון זה בגלל שהמבנה גוף שלו זה כמו קופסה. הוא גם כן משוריין, הוא עשוי מחומר קשיח שעוטף את כל הגוף שלו. ולמה דג פרה? בגלל הקרניים. הוא שייך למשפחה של הנפוחיים, שזה כולל את האבונפחה, משפחה של דגים רעילים. לא מומלץ לאכול אותו, לאכול אותו זה ממש סכנת מוות. יש לו רעל הרבה הרבה יותר חזק מציינית בגוף שלו. לכן הוא יכול גם להרשות לעצמו להיות כזה מרחף במים, כמו איזה בלון, בלי לחשוש יותר מדי מהטורפים. כי פשוט לא כדאי לאכול אותו. מי שאוכל אותו מת, ורוב הדגים בים גם יודעים את זה.